ביום ההוא, בשביעי לאוקטובר, בשבת השחורה, נכפתה עלינו מלחמה שגבתה קורבנות מהחברה הישראלית והחברה הבדואית בתוכה. איבדנו מתוך החברה הבדואית לוחמים ועוד עשרות של בדואים שנפגעו מפגיעות ישירות של רקטות. ויש כאלו שהיו במקומות העבודה, בעוטף. יש לנו נעדרים מתוך החברה הבדואית, קרוב ל8 חטופים. ואנחנו כפיקוד העורף לקחנו על עצמנו לפעול בתוך החברה הבדואית. המלחמה הזו מלחמה גורלית למדינת ישראל, ואנחנו כתושבי מדינת ישראל, אנחנו חלק ממנה. אנחנו חייבים להכריע, ובינתיים צריכים להרים את הראש, ואחרי זה יהיה לנו מספיק זמן לשבת רגע, להתאבל, ונתחקר את עצמנו מה קרה שם. אבל אני עכשיו מסתכל קדימה. אני יחד עם החברה הבדואית רוצים להוביל מהלכים ולהיות שותפים לגורל של המדינה. אם אנחנו לא נהיה תלויים אחד בשני, בסוף נהיה תלויים אחד ליד השני. חמ"ל הלב בלבנו, החמ"ל הראשון שהוקם ביום השני למלחמה, ביום השחור של 7 לאוקטובר, הנשים התחילו חמ"ל לטובת הכפרים הלא מוכרים דרך עמותת נשים בדואיות למען עצמן. אני מרכזת את החמ"ל הזה יחד עם חברות ערבים ויהודים וכולנו. החמ"ל הזה הוא החמ"ל שעובד סביב השעון. החוזקה שאני מקבל אותה בעשייה שלי זה מהרוח הגבית שאני מקבל אותה מהחברה שלי. והיום נכנסים לבתי ספר ועושים הסברה להגברת המודעות לילדים, לנוער, להורים, ולבוא להגיד להם, חברים, אתם חייבים לשמור על עצמכם בזה שאתם נשמעים על ההוראות ולהנחיות של פיקוד העורף, והוראות של פיקוד העורף מצילות חיים. ואנחנו באים אליהם לבית, לבית ספר, ולכל מקום של מרכז או ריכוז אוכלוסייה, ושם נפגשים עם האוכלוסייה הזו ומדברים איתם. ומכניסים חיילים וחיילות לבית הספר, לכיתות, ועושים הסברה. אז יש כמה מרחבים מוגנים שאנחנו יכולים להיכנס אליהם. יש לנו ממ"ד ומקלט, שבהם אנחנו סוגרים את הדלת ואת החלון. אנחנו נפגשים במפגשים של חוגים, חוגי בית, של מכובדים, ראשי שבטים, צעירים, ואני מתמלא גאווה שאני רואה את הנוער הבדואי היום נרתם למשימה הלאומית. עוזבים את הכל ויוצאים להתנדב, אם זה ביישובים יהודיים, ויש לי בני נוער בדואים היום מתנדבים בחקלאות בעוטף עזה. יש לי בני נוער בדואים היום מתנדבים בלשמור על הסדר הציבורי ביישובים היהודיים. הצבנו עשרות רבות של מוגניות כדי לבוא ולמגן את האוכלוסייה שיש להם בנייה קלה ובנייה עירעית ביישובים הפזורה. ואני באמת, זה מתמלא גאווה שאני רואה את החברה הישראלית, בדואים ויהודים, ועל כל גווניה. אנחנו מדברים ביחד היום, אין הבדלה, לא שמאל, לא ימין, לא ערבי, לא יהודי, לא בדואי, לא נוצרי, לא כולם ביחד, וזה המסר שאנחנו צריכים להמשיך איתו לדעתי. אנחנו היום מקיימים שותפי פעולה בין יהודים לבדואים בנגב, ואתה רואה מרכזי הפעלה, חמ"לים משותפים של בני נוער בדואים מצד אחד, בני נוער יהודים, וביחד. הקמנו פה צוות שמירה, שותפות עם השכנים שלנו מרחמה, החל מהמוצאי שבת הראשון. עושים כל מיני מיזמים, סלי מזון, הסברה, שותפויות, סיוע במאמץ האזרחי, וזה קיים היום ב3 רשויות במרחב הבדואי. יש סיפורי גבורה רבים מתוך החברה הבדואית, אם זה האזרחים ואם זה הלוחמים הבדואים. ואני את הסיפורי גבורה האלו, אני רואה אותם היום באים על ידי ביטוי בתוך החברה כמודל לחיקוי בקרב הנוער. זה הגאווה של החברה הבדואית, זה הלוחמים שלנו, זה הגששים שלנו. אתמול הייתי אצל יחידת הגששים, פגשתי את כולם, נתנו להם מוטיבציה, נתנו להם קצת אוכל, שתייה, את כל החבר'ה שם, באמת יש להם מוטיבציה גבוהה. אמרתי להם שהם גיבורים, גיבורים אמיתיים, החיילים הבדואים. אני רואה את האירוע הזה, משבר, מחדל, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל זה גם הזדמנות. כי השותפות, הפגנת הסולידריות, יכול באמת להוביל אותנו ממקום שהבדואים כל הזמן מצלמים אותם בחדשות, בריונות ובלגן ועניינים, לקחת אותם למקום אחר. ולנצל את ההזדמנות הזאת שמה האירוע, מהמשבר הזה, לצאת חיבור
וזה מה שאנחנו צריכים עכשיו בתקופה הזאת, לחבק ולהיות ביחד, כדי שבאמת נראה, אנחנו מכירים, נראה לכל הארץ איזה חיבור ומי זה האוכלוסייה הבדואית. כל המאמצים שאנחנו פועלים בהם עכשיו, זה תהליך שאנחנו בונים אותו, לייצר ביחד עם אחד, מדינה אחד, לאורך זמן. אני מקווה מאוד שבאמת נצא מהמלחמה הזו אחרי ההכרעה ונמשיך להיות עם ישראל מאוחד לעד.